שלום חמודים, אנחנו בשעת סיפור, והבאתי חבר שיעזור לי. נכון, זה צב. למה הבאתי צב? מישהו יכול לנחש איזה סיפור נספר עכשיו? נכון, צדקתם, הצב של אורן. אתם יודעים, היום בבוקר הייתי בפעוטון, ולקחתי כל מיני ספרים שאני יודעת שאתם אוהבים, ואת הספרים האלה, את הסיפורים האלה, אני אספר לכם כל יום קצת. הצב של אורן, כתבה מירה מאיר, וצעירה אורה אייל. אבא, תביא לי צב, ביקש אורן מאבא שלו. אבל אין לי צב, ענה אבא. אז בוא נלך לחפש, אמר אורן. טוב, אמר אבא, והם הלכו לחורשה. הלכו והלכו, חיפשו וחיפשו, אבל הם לא מצאו צב. הם מצאו ענפים, הם מצאו אצטרובלים, הם מצאו אבנים יפות, אבל צב הם לא מצאו. חזרו אבא ואורן הביתה עצובים. אין דבר, אמר אבא, אולי בפעם אחרת נמצא. אבל אורן היה עצוב וסיפר לאימא שהם לא מצאו צב. ולמחרת בבוקר מצא אימא של אורן לא אצטרובל, לא ענף, גם לא אבן יפה. היא מצאה, נכון, היא מצאה צב. זה היה צב חמוד מאוד, די גדול, עם ארבע רגליים וראש וזנב והכל. היא הרימה את הצב ואמרה לו, אתה בדיוק בדיוק הצב שאורן חיכה לו. והלכה להלאה, לאן היא הלכה? נכון, לגן של אורן. אבל הצב קצת נבהל. הוא הכניס את ראשו, והכניס את הזנב ואת רגליו לתוך השריון, וכבר בכלל לא ראו צב. ראו רק הערה קטנה הפוכה. רק מי שידע מה זה, ידע שזה צב. האחרים חשבו שזה כערה קטנה. לאט לאט הצב נרגע. קודם הוא שלח החוצה רגל. ואחר כך עוד רגל, ואת כל הראש, ולבסוף עוד רגל, ועוד רגל, וזנב. זה לא כל כך נורא עכשיו, חשב הצב. והנה, הם הגיעו אל הגן. מה זה? שאל חגי. מה זה? שאלה דנה. מה זה? שאלה אלה. זה צב, אמר אורן. אני הזמנתי אותו אתמול. נכון, אמא? נכון. כל הילדים רצו לטפל בצב. אורן הביא לו קופסה שתהיה לו בית. ואמיר הביא לו צעצועים שישחק. ולילך הביאה לו ספר שיקרא. ואפרת הקטנה אמרה, הוא רוצה לאכול. מה נביא לו לאכול? פתחה אמא את המקרר של הגן ומצאה מעט סלט שנשאר מארוחת הבוקר. הביאה את הסלט לצב ואמרה לו, בתיאבון, צבים אוהבים ירקות. הצב שלנו הביט בצעצועים ולא שיחק. הביט בספר ולא קרא. הביט בסלט והתחיל לאכול. ראשית הוא אכל את כל העגבניות. אחר כך הוא אכל את כל המלפפונים. אחר כך הוא אכל את החסה. ולבסוף את הגזר. ולא נשאר יותר סלט. בינתיים, גם הילדים נטלו ידיים וישבו לאכול. הסתכל הצב ימינה ושמאלה, ראה שכבר אין סלט, ראה שכבר אין ילדים, וחשב שעכשיו כדאי ללכת למקום אחר. והצב נסע רגליו והלך. יצאו הילדים אחרי הארוחה, ומה הם ראו? ארגז יש, צעצועים יש. סלט אין, וגם צב אין. הילדים היו עצובים, ואורן בכה, כי זה היה הצב שלו. יצאה הגננת, ראתה את הארגז הריק, ראתה את הילדים העצובים, ראתה את הדמעות בעיניו של אורן ואמרה, אין דבר, הצב אכל אצלנו וסבא, וכעת הוא הלך לדרכו. צבים לא אוהבים להיות סגורים. נכון, אמרה דנה, אולי הוא הלך לאבא ואימא שלו.
אולי הוא הלך לעבודה שלו, אולי הוא הלך לחברים שלו, הוא היה צריך ללכת. אבל אולי אמא שלי תמצא אותו שוב, אמר אורן, וניסה לחייך. אולי. אני מקווה שנהניתם, ועוד מעט יהיה סרטון חדש. ביי!